أميرة ريما بنت بندر بن سلطان. Thank you and thank you for joining with us. אין זה סוד שהנסיכה רימה בינט בנדר היא אחת הנשים הפעלתניות והבולטות בממלכה השמרנית, אבל אמש האמירה הזאת קיבלה גושפנקה רשמית. ספירתן לחדם אל-חרמיין א-שריפיין לדה לוללת אל-מותחד אל-אמריקיה במרטבת וזיר. הנסיכה רימה, גרושה בת 44, הפכה אתמול לאישה הראשונה בתולדות הממלכה, המתמנה לשגרירה, עוד באחד המקומות החשובים ביותר לדיפלומטיה הסעודית, וושינגטון. والحروب على المملكة العربية السعودية في واشنطن الآن كبيرة والتحديات كبيرة فوجود الأميرة ريما تكون وجهة للمملكة العربية السعودية مسألة هامة جدا עד כה היא עסקה ביוזמות חברתיות והייתה ממונה על ספורט הנשים בממלכה الأميرة ريما بنت بندر وكيل الرئيس العام لهيئة الرياضة في وسط مدرج العائلات في الدور الخامس بين الجماهير לתפקיד הזה מונתה לפני 3 שנים ברוח חזונו של יורש העצר מוחמד בן סלמן שכוללת שילובה של האישה בתחומים שבעבר היו בעבורה טאבו We're talking about a dream that today is actually a reality you can find innovation in my country you can find job opportunities in sectors that previously honestly weren't even available for young men let alone for young women אבל גם הנסיכה יודעת שאומנם האישה הסעודית יכולה כיום לנהוג לעבוד וללכת למשחקי כדורגל אך זה לא מספיק I would like to see changes in guardianship the last bastion of guardianship is travel and marriage המינוי היוקרתי שלה, שנחשב לעוד צעד בקידומה של האישה הסעודית, התקבל בברכה בסעודיה ומחוצה לה. תסתחק סמו לאמירה רימה, הזה المنصب. נעתקד אינה, يعني, מקסב للعمل الدبلوماسي. נתמנה לה التوفيق إن شاء الله. היא תחליף את הבן של המלך, חאלד בן סלמן, שקודם לתפקיד סגן שר ההגנה הסעודי, בזמן שאחיו יורש העצר, מוחמד בן סלמן, הוא שר ההגנה בעצמו. לא מן הנמנע שבעבור השגריר היוצא מדובר בתחנת ביניים לפני הפיכתו ליורש העצר השני על רקע הביקורת נגד אחיו מוחמד בן סלמן שמואשם בפרשת חיסולו של העיתונאי ג'מאל חשוקג'י إن لم يكن ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان على علم بما جرى فمن الذي يعلم؟ הפרשה הזאת פגע קשות בתדמיתה של סעודיה במערב והיא ככל הנראה אחת הסיבות לחילופי האישים בניסיון למזער נזקים ולשפר את המוניטין בוושינגטון לחظة تاريخية ما ادري اشرح لهم قديش انا سعيده اني اكون موجوده مع ولدي اليوم نتفرج على فيلم في المملكه العربيه السعوديه لو بتوخ شزي يسبيك لتكن الت الرشم אבל بعبور عائشه السعوديه مديبر باوت صعد شنوتن تكوى شي بزمان كل شو يتتقرب لشبيون سخويات يم الجبر